שלום, אנחנו פה באגודת צער בעלי חיים בישראל, תל אביב, קולטים הרבה חבר'ה שרוצים לעשות פה מחויבות אישית. הם מגיעים לפה, מוציאים את הכלבים, מטיילים איתם ועוזרים להם לבריאות הנפשית שלהם, הם קצת מוציאים אנרגיה ונהנים פה. אם אתם רוצים להגיע לפה ולעשות את המחויבות אישית שלכם פה, אנחנו נקבל אתכם בברכה, אז תגיעו, תודה. אנחנו מגיעים לכאן למסגרת מחויבות אישית מבית הספר. אני בחרתי בצער בעלי חיים כי זה נושא שקרוב לליבי. אני אוהבת כלבים וחתולים ולשחק איתם, להוציא אותם, לעזור להם, לטפל בהם. וכשאנחנו נכנסים לכאן אנחנו פשוט מביאים טופס למזכירות עם משלימים שעות, ואני לוקחת טנק שמתנדב. כל יום אחרי בית ספר אני בא לפה ואני לוקח יצורה ואני בודק ברשימה איזה כלבים להוציאו, ואני מוציא אותם ואני משחק איתם ואני רץ איתם. אני נורא אוהבת בעלי חיים, ואני מגדלת כלבים בבית. אני פה שם מחויבות אישית, ואני ממליצה לכל מי שצריך לעשות מחויבות אישית לבוא ולטייל עם הכלבים, כי זה נותן הרגשה מספקת,